Escrevime. Rabbi Yehuda. Linda da Rabbi. Alevi Ashlag. הגענו אל ציון הקבר. הרב אשלג. ציון הקבר. נקרא פרק מתהילים, פרק ל"ג, להתחבר לאיש האלוקים וצינה קדישה, יהודה ליב הלוי אשלג, זכותו תגן עלינו, אמן. רננו צדיקים באדוני, לישרים נווה תהילה, הודו לאדוני בכינור, ונבל עשור זמרו לו. שירו לו שיר חדש, היטיבו נגן בתרועה, כי ישר דבר אדוני, וכל מעשהו באמונה. אוהב צדקה ומשפט, חסד אדוני מלאה הארץ. בדבר אדוני שמיים נעשו, וברוח פיו כל צבאם. כונס כנד מהים, נותן באוצרות תהומות. יראו מאדוני כל הארץ, ממנו יגורו כל יושבי תבל. כי הוא אמר ויהי, הוא ציווה ויעמוד. אדוני הפיר עצת גויים, הנה מחשבות עמים, הצד אדוני לעולם תעמוד, מחשבות ליבו לדור ודור. אשרי הגוי אשר אדוני לא אהב,
העם בחר לנחלה לו. משמי נביט אדוני, ראה את כל בני האדם, ממכון שבטו השגיח, אל כל יושבי הארץ, היוצר יחד לליבם, המבין אל כל מעשיהם, אין המלך נושע ברוב חיל, גיבור לא ינצל ברוב כוח. שקר הסוס לתשורה, וברוב חילו לא ימלט. הנה אל אדוני, אל יריאב, למייחלים לחסדו, להציל ממוות נפשם ולחיותם ברעב. נפשנו חיכתה לאדוני, עזרנו ומגננו הוא, כי בו ישמח ליבנו, כי בשם קודשו רתחנו. יהי חסדך, אדוני, עלינו, כאשר יחלנו לך. נקרא פסוקים מהזוהר הקדוש, האור של הזוהר הקדוש, האור של רבי שמעון, שיתגלה בכל העולם, לאחדות, לשלום, לאהבת חינם, לכבוד אנושי. עד אהבו ידווה, עלו רבי אלעזר ברי ורבי אבא, אמר לון, ודאי אנפה שכינתי עטיין, ועלדה פני אל, קרינה לכו דה חמיתון, אנפה שכינתה פין באפין, ואשתה דקה ידעון וגלה לכו, קרא דומניהו בן יוידע, ודאי דמילה דעתיקה קדישה, איהו, וקרא דאבת ראה, והוא סתים מכולה אמרו. והי קרא, יהיו באתר אחרה, כגוונה דה, פתח ואמר, והוא עיקה את האיש המצרי, איש מידה חמש באמה, וכולה רזה חדה הוא, היי מצרי ההוא, דהשתמודה גדול מאוד בארץ מצרים, בעיני עבדה, וגומר. רב, והי קרא כמה, דגלה, הוא ההוא סבא, והי קרא, במתוותה, אלא אית מר איש מידה, כולה חד, איש מראה ואיש מידה, כולה חד, בגין דירו שבת, ותחומה דכתיב, ומדותם מחוץ לעיר, וכתיב, לא תעשו עוול במשפט, במידה, ועדה איש מידה יהוא, ויהוא ממש איש מידה, יהוא ערכה מסייפי עלמה ועד סייפי עלמה, אדם הראשון הכי יבא, ויהי תמה, הכתיב חמש באמה, עינון חמש באמה, מסייפי עלמה עד סייפה עלמה הווה. וביד המצרי חנית כדבר אחר, כמנור אורגים דה מתה האלוהים, דהבה בידי, חקיק בשמה גליפה מפרש, בנירות דצרופי הדבן, דהבה גליף בצלאל, ומתוותה דלה, דיקרה אורג, דכתיב, מילא אותם וגומר, חרש וחושב ורוקם וגומר, והוא מתה אהבה נהיר, שמה גליפה בכל סטרין בנירות החכמין, דהבו מגלפין, שמה מפרש. בארבעין וטרן כבנה, הוא קרא מכאן ולעלה, כמה דאמר, זכאה ולקה. אני אקרא קצת מהפירוש של הזוהר שכתב יהודה הלוי הלוי אשלג. אדם הראשון הכי אהבה, היינו מקודם שחטא בעץ הדעת, שהיה אורכו מסוף העולם עד סוף, ומאיר מסוף העולם עד סופו, כמידת תחום השבת, שלאחר גמר התיקון, כי אלו חמש באמה הם סוד עשר ספירות, אשר עיקרן הן רק כחומה בינה תורה ומצוות, שלאחר גמר התיקון התפשטו מסוף העולם עד סופו. הוא כמו שאתה אומר, כמנור הורגים שזהו מתי האלוקים שהיה בידו, המפותח בשם החקוק והמפורש בהערת צירופי האותיות, שחקק בצלאל והישיבה שלו שנקראת אורג, שכתוב מלא אותם וגומר, חרש וחושב וגומר, ובשש והרג, והמתה ההוא היה מאיר בו השם החקוק בכל הצדדים, בהערת החכמים שהיו חוקקים את השם המפורש ב-42 בחינות, והמקרא שמכאן ועלה הוא כמו שבאר הזקן לעיל, אשרי חלקו. פירוש, סוד הצירופים של האותיות לשמות הקדושים נקראים מעשה אורג, בדומה לאורג האורג החוטים לבגד, כן מצטרפות ומתחברות האותיות לתיבות של שמות הקדושים, שפירושן השגות קדושות, ואומר שבמתי האלוהים שהיה ביד משה חקיק, אותם צירופי האותיות של השם המפורש, דחקיק בצלאל ומתוותה
דילה במלאכת המשכן, ולזה נקרא מטה האלוהים בשם מנור האורגים, על שם בצלאל הנקרא אורג, ומנור כמו מאור ואורג הוא בצלאל, לרמז, לרמוז שהמאור של צורפי אדוון זה שם המפורש היה, בבחינת המאור של השם המפורש דחקיק בצלאל, וזה שנאמר בנהירות דצרופי אדוון דהבה גליף בצלאל וגומר. הדליק נר לרבן יהודה ליב הלוי אשלג, לשלום, לאהבה, לברכה והצלחה לכל עם ישראל ולכל העולם. Да, сватан? Может, он полезет.